שלום לכולם, אני שמחה מאוד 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 אה, להכיר לכם את נירה שלום. איזה כיף שאני אישה פה. אישה רבת פעלים שכשמה כן היא נר יה של שלום. את נירה הכרתי לפני 8 שנים בלימודים, אבל יותר חשוב לי לספר שמאז 7 לאוקטובר, כנראה השמיני זה היה, נירה אספה סביב האנשים לתקשור משותף ושליחת אנרגיות לחטופים, לחיילים, לכל מי שצריך, למפונים. ו3 חודשים יום יום הייתי עם נירה בזום ועם עוד אנשים. היינו, אני חושבת, 30, עד 60 אפילו. אחרי זה הלך ופחת, אבל נירה אצלי בלב כל הזמן, והיא עושה כל כך הרבה דברים טובים בעולם, שאתם חייבים לשמוע, והיום יש לה גם פרויקט חדש שעליו היא תרצה לדבר. כל המסע הרוחני התחיל לפני 16 שנה, אחרי מחלת סרטן שהייתה לה, אז באמת נירה, מה שהיא עושה, היא מלווה לגילוי רצון הנשמה, למימוש, למימוש של אנשים, אבל בתקשורים. אה, בשביל החיבור, היא עושה ריטריטים ומסעות ומרחבי לב, לחבר אנשים לשליחות שלהם. ומרחב כנפי רוח שאני מדי פעם מגיעה לשם, זה לריפוי עצמי ופרסום של כל מיני מרפאים. היא עוסקת בארומתרפיה, יש לה קליניקה, יש לה מעגלי ריפוי וקהילה צומחת יחד, אבל מה שנירה רוצה לדבר זה על הדבר היותר חדש שהיא עושה עכשיו, על המאסטרס, שזה באמת מגדיל את ההשפעה שלה מעבר לאדם אחד אחד בבודדת, היא לוקחת אנשים ומצמיחה אותם עם קבוצות שלהם. אז נירה, בואי תתחילי לספר, שאני לא אגזול מזמנך יותר מדי. תודה, תודה, תודה שולמית על ההקדמה המרגשת. וואו, ממש הזכרת לי את התקופה הזאת, זה היה גיוס למילואים. ממש, הרגשתי שזה המילואים שלי. גם באמת אני. 3 חודשים, אני לא הייתי בארץ שזה המלחמה פרצה, ומיד פעלתי בשביל לחזור, במיידי חזרתי למחרת בבוקר. טוב, אז אני אספר מה אני עושה ואיך הגעתי לדברים האלה. אז כן, נכון, לפני 16 שנה התגלו אצלי 2 מחלות סרטן, ובעקבותיהם החלטתי, אני והנשמה שלי, שאנחנו נשארות פה ועושות את השליחות שלנו כמו שצריך, ומפסיקות להתחמק מזה. והתחלתי להכיר מה הנשמה הזאת רוצה לעשות כאן, ובעצם זה הפך להיות השליחות שלי למען אחרים, כי מה שאני עושה זה באמת בתהליכים מתוקשרים מאוד גבוהים, מאוד גבוהים, אני חייבת להעיד, כי זה לא רק אני, זה הדרכות מלמעלה שמסכימות לדבר דרכי, וזה לא מובן מאליו, ומי שישמע את השיח שלי מההדרכות יבין עד כמה אני מעריכה את זה. אז כן, בעצם בעזרת התהליכים האלה, אני מצליחה להכיר מי הנשמה שבחרה להגיע דרככם, ומה היא מבקשת לעשות כאן, מה בעצם שיעורי החיים שהיא בחרה, ואיזה שליחות היא באה לעשות למען האנושות, או למען הכדור, או כל מה שהחליטה לעשות כאן כשהיא ירדה. ובעצם אני עושה את זה בהמון המון דרכים. אז התחלתי לפני כמה שנים בקבוצות קטנות שנקראות מרחבי לב, ששם קבוצות אינטימיות, עד 4 אנשים, ששם כל אחד עובר תהליכים אישיים. ומה שהכי מרגש אותי זה באמת לפגוש דרככם, דרך כל מי שמגיע למרחבים שלי, אני פוגשת עוד ועוד הדרכות. כי אני לא מדברת את ההדרכות שלי, אני מדברת את ההדרכות שלכם. הן מסכימות לדבר דרכי כדי לעזור לכם להבין מה באתם לעשות כאן, מה אתם רוצים, מה קורה בחיים שלכם, לקבל בהירות. ואיזה כיף זה לנוע בחיים האלה, כשאנחנו יודעים בדיוק איפה לשים את הרגל, מה הצעד הבא. זה, זה עולם אחר לחיות בו, עולם אחר לחיות בו. וכשאנחנו פחות מתבלבלים, ויותר מחוברים לרצון הגבוה, אני קוראת לזה מטרת העל, לשליחות שלנו, כשיש לנו הבנות מה באנו לעשות כאן, אז בעצם כל מה שאנחנו מרגישים כאנוש, עצב או
כעס או עלבון, כל הרגשות האלה, או פחד מלעמוד בפני קהל, זה מתגמד, כי אנחנו מתחברים בעצם לשליחות. הנשמה שלי באה לעשות כאן משהו, אז בעצם אני הולכת איתה, אני מעדיפה ללכת איתה. ואז ככה הגעתי גם למאסטר, למרחבי לב מאסטר, ששם אני מאפשרת לשליחי אור לעמוד מול הקהל הזה הגדול שמחכה להם. ובעצם זה הובלה מהעידן החדש. ובהובלה כזאת, מה שאנחנו עושים זה בעצם לאפשר לכל מי שנמצא במרחב שלנו להיות הוא, ולהביא את מה שהוא נועד להביא. כי כל נשמה הגיעה לכאן, כשהיא מקושרת לידע מאוד גבוה, וליכולות מאוד גבוהות, והיא חלק מהפאזל האנושי שנמצא כאן. אז אם הנשמה שיושבת מולי לא מצליחה להביא את עצמה, להביא את הידע הזה, להביא את היכולות האלה, מי מפסיד? אנחנו, כל השאר, כל מי שנמצא במרחב. אנחנו מפסידים אם האנשים סביבנו לא מביאים את הידע הגבוה, לא מביאים את היכולות שלהם, יכולות לריפוי, או יכולות לשנות תודעה, או יכולות לעזור לאנושות, נקודה, זה הכי פשוט. ובמאסטר בעצם, במרחבי לב מאסטר, האנשים שמגיעים לשם, אי אפשר סתם ככה לבוא ולהגיד לי, אני רוצה להירשם למאסטר, אי אפשר. הייעוד שלך צריך להיות כזה, שלך או שלך, שאתה אמור לדבר מול קהל, להיות עם קבוצות, לא רק אחד מול אחד. אחד מול אחד זה במרחבי לב. מי שמיועד לעמוד מול קבוצות צריך לדעת להוביל, וצריך לדעת להוביל הובלה מאפשרת. לא הובלה שהיא מתוך אגו לא מאוזן, אגו גבוה או אגו נמוך בכלל לא יכול להוביל כלום, אבל אגו מאוזן, ובימינו להגיע לאגו מאוזן זה לא דבר קל ופשוט. ומעבר לזה, להגיע למקום שבו אנחנו לא מתבלבלים מכל הקולות בחוץ, זה גם לא משהו מובן מאליו, ואת זה אנחנו למדנו בקורונה. למדנו שיש המון דברים בחוץ שמראים לנו הוכחות וכל מיני דיבורים וכל מיני הפחדות וכל מיני, וזה ממשיך וממשיך וממשיך. ובעצם אנחנו יכולים להתבלבל נורא מהר. אבל כשאנחנו מחוברים לידע הגבוה שלנו, אז מי יבלבל אותי? אני ישר מזהה, זה קשור אליי או לא קשור אליי, זה בתדר שלי או לא בתדר שלי, זה תואם לאמת שאני מקבלת או לא. אז קודם כל בכלל להתחבר לעצמנו, להתחבר לנשמה שבחרה להגיע דרכנו, זה מצפן, זה מאפשר לנו לנוע בעולם הזה, בתוך כל ים הדברים שמציפים אותנו, ים, טובים ולא טובים, זה לא משנה עכשיו מה מסתובב בחוץ, זה מכל מיני זרמים. וכשאנחנו נמצאים במקום כזה שהטכנולוגיה מתפתחת יותר ויותר ומביאה לנו המון המון דברים שבקלות אפשר לעשות אותם כמשחקים כמו ה-AI למשל, ולתת לזה כיסוי של אמת, איך אנחנו יכולים לנוע במקום כזה מתוך הרגשה של אני בטוחה ומוגנת, מתוך הידיעה שאני לא אתבלבל. זה רק מהחיבור הזה שהוא עצמאי, הוא לא קשור לאף אחד אחר. זה ביני לבין, אתם יכולים לקרוא לזה אני העליון, הנשמה, אתם יכולים לקרוא לזה ההדרכות למעלה, מרחב הנשמות שממנו באתי, השבט שלי למעלה, משפחת הנשמות, תקראו לזה איך שאתם רוצים. ברגע שאני מקבלת ידע ישיר מהמקורות שלי, בתדרים המדויקים לי, יותר קל לי לחיות בעולם הזה הארצי. יותר קל לי לחיות, אני ברוגע. הסנסורים מתחדדים ברמה כזאת, אצלי למשל, אני אעיד על עצמי, אני יודעת שבמרחבים שלי אנשים מספרים על עוד ועוד דברים. כשאני שומעת ידע שהוא לא מדויק, אני חוטפת זצים, כמו זץ חשמל,
ולא רק, אם ממשיכים לדבר, אז ממש נעצמות לי עיניים, אני פשוט לא יכולה, אני מורידה את הראש, כי זה לא תואם לי, זה לא טוב, זה לא מדויק, זה לא מסתדר, לא מסתדר, אז אני פשוט מתכווצת, ממש. ואני יודעת שזה, אוקיי, פה אני יכולה להפסיק להקשיב, זה לא מדויק עבורי. עבורי, ואני מעודדת ומאפשרת לאנשים במרחבים שלי לזהות מהם הסנסורים שלנו, איך הם מודיעים לנו שמשהו לא מדויק לנו. איך הם עוזרים לנו לגלות את האמת, האמת, כל אחד עם האמת שקשורה אליו. וזה דבר מאוד מאוד מרגש, כי לראות אנשים שהיו במקום שהם מסתובבים בעולם בכאב ראש אחד גדול ממש, נמצאים בטלטלות, כי כל דבר מכניס אותם לאיזושהי מין ספקות, ורגע, אני במקום הנכון, מה אני עושה, מה לבחור, איפה ללכת, לא יודע לאן, ממקום מאוד מאוד מבולבל, וכזה שהוא מושפע מכל דבר שזז, ולוקח לו זמן להבין מה הוא בוחר, אז ממקומות כאלה פתאום לקבל כלים, איך אני רגע במרכז שלי, איך אני יכול רגע להפסיק את הטרלל מסביב, איך אני יכולה לזקק מה טוב לי, מה לא טוב לי, תראו, אפילו הקול שלי נהיה פתאום שקט, כי זה רגוע, מתחברים לאיזושהי שלווה אלוהית, ולא לטעות, אנחנו עדיין אנוש, כן, יש טלטלות בחוץ, אנחנו מרגישים כאב, אבל הכאב הזה לא מנהל אותנו, הפחדים בחוץ, הם יכולים פתאום להתעורר, אבל מיד אני מושכת את זה לתודעה יותר גבוהה. אז אם נחזור לשליחות שלי, למשל במאסטר, אם אני מצליחה להביא אנשים, להתחבר לאמת הגבוהה שלהם, להתחבר להובלה של עצמם, ודרך זה לאפשר להם לחבר אחרים לאותו מקום, כל אחד עם האמת שלו והמקום שלו, אנחנו לא יוצרים שטנצים שלנו בשום אופן. אני ממש מתפעלת מכל מי שנמצא במרחב שלי ומביא את עצמו. וואו, אני לומדת. אני מכירה אנשים שמורידים לפה ידע שלי לא היה מושג בזה. לא היה לי מושג. אני מעשירה את עצמי על בסיס של כל שעה. אני מבטיחה לכם. כל טיפול שאני מתחברת אליו, עושה בו תהליך של חיבור למי שנמצא מולי, כל קבוצה שמתכנסת, וזה לא משנה אם זה 4 אנשים או 30 איש או יותר, אני לומדת, אני מקבלת, אני חשופה, קודם כל למלא הדרכות שלא הכרתי קודם, ואני ממש מקבלת, וואו, מי אתה? יואו, לא ראיתי אותך קודם. יואו, תספר לי מי אתה, נעים מאוד, קודם כל תודה שבאת, כזה, השיחות שלי מופרעות, אבל אני כזאת, אני נהנית מהחדש, החיים שלי זה על בסיס של הפתעה טובה, כל היום, כל הזמן, איזה כיף. זה עונג, לדעתי, בתחושה שלי, זה עונג. אני לא צריכה ספה, אני הולכת גם לספה, כי גם האנוש שלי צריך את הפינוקים שלו. גם בריטריטים שלי אני מציעה עם איזשהו פינוק, אבל הספה, הרוגע שלי, הוא מכל הגילויים, מזה שאני מכירה אנשים מדהימים, שאני יודעת, שאני מגלה את השליחות שלהם, וואו, אני אומרת, איזה זכות, איזה זכות, שאני מצליחה להביא את האדם הזה, לפעול מתוך השליחות שלו, לשחרר אצלו את כל העכבות, לאפשר לו לגלות את עצמו יותר ויותר, ולפעול מתוך המהות האמיתית שלו, המקור. אתם יודעים מה זה? לראות את האנשים האלה אחר כך מצליחים בחוץ, מקימים קהילות, יוצרים באמת מעגלים, קבוצות, מעבירים את הידע שלהם הלאה. וואו, זה כמו אימא שמרגישה שהילדים שלה הצליחו, איזה אושר זה. ככה אני מרגישה. פשוט תענוג, לראות הצלחה של אחרים. של מי שמגיע לקבוצות ובהתמסרות מאפשר לעצמו לגלות. וזה גילויים.
אף אחד לא בא ללמוד אצלי שום דבר. נכון, קוראים לי מורה, אבל לא. אני רק מורה דרך של איך להגיע למצב שבו אתה יכול לגלות דברים. זהו. ואתה מגלה את שלך. לא קשור אליי. קשור אליי כי אני הכלי שדרכו אני יכולה לקבל את המידע מההדרכות שלך כדי לכוון אותך. כך ימינה, כך שמאלה, כך כזה. אבל זה פשוט תענוג לראות את הדברים החדשים האלה שמגיעים, יורדים לעולם. פשוט תענוג. נירה, את מרגשת ברמות על, ממש. תודה. ואני גם כל כך מבינה אותך שדיברת שם על האמת. היה לי בכנס סיפור עם הדף, עם הבינה המלאכותית, שמי שכתב לי את הדף נחיתה התחיל שם לפאר כל מיני דברים, גילויים חדשים על היהדות, וזה אמרתי, השתגעתי, לא יכולתי לסבול את החוסר אמת. אני יודעת שמגזימים בפרסומות, אבל מה זה, זה לא מדויק. אמרתי, זה והוא לא הבין, הסנסורים. הוא לא הבין על מה אני מדברת. והוא הראה למי שעוזר לו לפרסם, והוא גם לא הבין מה אני רוצה. כי כל כך רגילים לשקרים הקטנים האלה, נכון. אבל יש, כשאומרים השמלה הכי יפה בעולם, בסדר, אז אתה עוד אוכל את זה. אבל כשאומרים לך על היהדות, תגלה צפנים חדשים, כשאתה יודע שהיהדות קיימת לך כבר 2000 שנה, אני התפוצצתי, פשוט התפוצצתי. אני גם מאוד מבינה אותך בקטע של כל רגע לגלות משהו חדש. גם אני כזאת, אני לא רק מתלמידים, כאילו בקטע של כל נהג מונית שאני נוסעת איתו, היה לי לא מזמן, סיפר לי על ההתמכרויות שלו להימורים, ושאלתי אותו איך אתה יצאת מזה, זה בדיוק זה להתרגש מהעולם. אבל כן. בואי תספרי לנו, אז הבנו עכשיו על המאסטרס, שזה באמת השליחות החדשה יותר והמשפיעה יותר. כן, כבר מאסטר 5 יצא לדרך ב5 למאי, זה פשוט תענוג. ודרך אגב, מי שמגיע לשם זה רק לפי קריאה. אני צריכה לבדוק שהוא באמת תואם, אני מקבלת שמות, שהנה, זה אנשים שעכשיו זה הזמן שלהם, זה מדהים. אבל אני אספר באמת על מרחב כנפי הרוח, גם כנפי רוח וגם על הריטריטים והמסעות, ספרי. וגם על הריטריטים, וואו, לא, אז נתחיל עם הריטריטים, כזה, את רואה, אני כבר אני מתענגת. רציתי להגיד ריטריטים, את רואה? כן, אני כבר נכנסת לעונג בריטריט, אז תראו, ריטריטים, מה זה בעצם? למה צריך את זה? צריך את זה כי בעצם ריטריט זה כמה ימים שהם ביחד, ואז אתם נכנסים, אנחנו כולנו נכנסים לתהליכים, שאי אפשר לברוח הביתה ועוד פעם לחזור לאוטומטים הישנים. אתה נמצא במרחב, שבו אתה עובר דברים ואתה רואה מסביבך עוברים דברים ואתם כולכם הופכים להיות קבוצת תמיכה שגם בין לבין התהליכים מתוך השיחות קורים עוד דברים ווואו זה כל כך מאפשר קודם כל המרחב, כל המרחבים שלי באמת הם כל כך מאפשרים כי זה אהבה, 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 אין שיפוטיות, כל אחד בקצב שלו, מה שאתה יכול לעשות עכשיו, כי יש מלא פחדים, זה לא קל לגלות על עצמנו דברים טובים חבר'ה, דברים טובים, דברים רעים נורא קל כי אנחנו ישר מתחילים עם הביקורת העצמית, אבל לגלות דברים טובים וגדולים, וואו, אימא'לה. האנשים נבהלים, נבהלים ובורחים מזה. לא תיארתי לעצמי עד כמה עד שהתחלתי את מרחבי לב. זה מין, זה כאילו לדעת על כמה הם גדולים, זה יוצר מהם בהלה שהנה עכשיו הם צריכים לחזור להיות כאלה והם לא רואים איך זה אפשרי. כאנוש, לא רואים. איך הם יגיעו לזה בכלל בחזרה? ואז בואו לא נתחיל בכלל, יואו, ונבהלים. אבל מכיוון שבאמת בתהליכים שאנחנו עושים, זה באמת, זה הדרכות שלהם מראות לי מה מתאפשר כרגע, מה עכשיו אפשר לגלות שאפשר לבלוע את זה, זה יעבור בקלות. ואת זה אפשר ליישם, וממש צעד אחרי צעד אחרי צעד, זה כמו פרח שמתחיל ככה בזהירות ונפתח ונפתח ונפתח, עד שרואים את כל הדבר היפה הזה, מדהים. אז בריטריטים, אז מקבלים מעטפת שמאפשרת תהליכים מואצים, שהבהלה יורדת ויורדת כי אנחנו במקום, ובאמת, יואו, איזה מקומות, לפעמים אני לא מאמינה איך משכו אותי לפה, כי
אני מקבלת גם את המקומות של הריטריטים. אני לא פותחת בודקת מלונות, ואומרת, פה זה מחיר טוב לי, אני אלך. לא. אני מקבלת איפה אני צריכה להגיע, לאן אני צריכה לקחת. יואו, איזה מקומות, אנחנו מגיעים, וכבר האנרגיה הכינה את המרחב. המקום מוכן, מוכן אנרגטית לעטוף. זה, אתם מבינים שאני באה לריטריט, אני באה לעונג, אני לא מתאמצת. למה אני צריכה להתאמץ? הכל מוכן. קשה לי להסביר, אבל באמת, קוראים לזה היקום, כל היקום מתארגן לקבוצה הזאת שבאה לפרוח, לצמוח, להיפתח, לגלות. זה ממש מרגש, ממש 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 מרגש, הריטריטים האלה, אין לי מילים לתאר את המהפכים שקורים לאנשים, הם מדברים במהפך. ואני תמיד, בפרסומים, אצלי שיווק זה איקס, אין לי שיווק. יש לי לדבר מהלב, ואני אף פעם לא כותבת ריטריט משנה חיים. לא יכולה לכתוב את זה, לא יכולה. למה? כי זה משנה חיים למי שמסכים. ומי שמסכים, ואני רואה את זה בריטריט, כשבאים פתוח ככה, די, אני מפסיקה להתנגד, מי זה אני? האנוש. מפסיקה להתנגד לרצון הנשמה, די, אני רוצה לגלות. אני באה מוכנה, ואז קורים דברים. יואו, כן, זה מלווה באיזשהם התמוטטויות כאלה, וקונדליני וכל זה, בסדר, יש מעטפת, אין שום פחד, באמת, אין פחד. אבל הפירוק הזה מאפשר צמיחה מדהימה, מדהימה, שהיא משנה חיים. אני רואה אנשים שיצאו מריטריטים, איך הם מתחילים פתאום לפעול, זה עונג, עונג בלתי יתואר, אין לי מילים לתאר את הדבר הזה, באמת. אז זה ריטריטים, וזה לא רק בארץ, זה גם בחו"ל, היה בסיני, עד שכבר אי אפשר להגיע לסיני, עדיף שלא, אנרגטית, עדיף שלא. אז יש עוד ריטריטים אחרים, עומד על הפרק, כל מיני מקומות מעניינים, אבל מי שרוצה, יש לי לינקים לקבוצה ששם אני מפרסמת ריטריטים, זה קבוצה שקטה, מתי שיש יעד לריטריט, אז עושים. יש גם מסעות של יום אחד או יומיים, שזה באמת לקחת את הכישורים שלנו כשליחי אור, ולהפעיל אותם על המרחב, על הקוסמי, על הכדור, על האדמה, ווואו, זה, זה מקום שבו כל אחד מביא את היכולות שלו, את מה שהוא נועד לו. אנחנו עושים תהליכים מדהימים לאדמה. אנחנו היינו בירושלים לפני איזה חודשיים, היינו לפני שבועיים או שלושה באזור הצפון, ממש עשינו צפת וכנרת, מקומות מדהימים, ועלו דברים מדהימים והבנות מדהימות, ואנחנו ממש בתוך התהליכים רואים שלום ואחדות ועבודה על יסודות הבריאה, אש, מים, אוויר, פשוט באמת דברים מדהימים שקורים למען הכדור, זה מסעות. אבל מעבר לזה, יש את כנפי הרוח, שזה הפרויקט ההתנדבותי שלי, אני מאמינה שכל אחד צריך לתת את התרומה שלו, את המעשר, את המשהו החינמי, ההתנדבותי שהוא נותן למרחב. אז כשפרצה הקורונה, אני אז הייתי באלכימאים, והייתי בצוות של היכל הריפוי, ואז הצעתי להם, חבר'ה, כולם במצוקה, זה הייתה בהלה, אתם לא זוכרים? לא צריכה לספר. ואמרנו, אנחנו צריכים לתמוך באנשים, לקבל כלים, להתחבר למרכז, להתחבר לרוגע, להתחבר למשהו שיאפשר חוסן פנימי מול כל הפחדים שיש בחוץ. וככה התחיל הפרויקט הזה של מרחב כנפי הרוח, שבסוף נשארתי לבד ואני מובילה אותו כבר השנה השישית, ושם אני באמת מאפשרת לכל מי שיש לו רצון קודם כל, להעניק למרחב מנדיבות ליבו, אני נותנת במה, לבוא ולתת כלים פשוטים, שלא צריכים תיווך, אלא שכל אחד יכול להפעיל, כדי לחזק את החוסן הפנימי, כדי לקדם ריפוי בתוך עצמו, כדי לקבל הבנות איך להגיע לריפוי. אנחנו הרי יודעים שלכל כאב פיזי,
כל מחלה יש לה מקור רגשי, וכשאנחנו מטפלים במקור, אז מגיע ריפוי פיזי. ויש כל כך הרבה שיטות, חבר'ה, 6 שנים אני מארחת אנשים, וזה היה כל שבוע, אני רק בנובמבר 24 העברתי את זה לפעם בשבועיים, ועדיין יש לי רשימת המתנה של אנשים שרוצים לבוא ולהעביר כלים. אתם יודעים כמה שפע יש בעולם? יש כל כך הרבה שיטות, אז למה לא? למה לא לתת חשיפה לזה? זה עוזר לאנשים. אז מה, מה אכפת לי לעשות את זה? לאסוף אותם, והם באים, והם נדיבים, והם מאפשרים לעוד אנשים להתחבר לכלים האלה, ולעזור לעצמם. וכשהם עוזרים לעצמם, אז כל מי שעזר לעצמו יכול לעזור למרחב שלו, לסביבה שלו, לאנשים שקרובים אליו. אז מה יצרנו? רשת שמהדהדת, אז נו, למה לא? למה לא להיות במקום הזה? זה, אז אני מקדישה פעם בשבועיים, בתקופה האחרונה, כן? 5 שנים, זה היה כל שבוע, פעם בשבוע. אז זה עבר לפעם בשבועיים, כי בין זה לזה, אז יש לי את קהילת צומחת ביחד, שזה באמת לבוגרי מרחבי לב, וכל מי שרוצה להמשיך ולשמור על תדר גבוה, להמשיך להיות מחובר לאמת הגבוהה שלו, חבר'ה, אני מאפשרת לכולם להתחבר כל אחד לשלו. זה לא משהו שאני אומרת, חבר'ה, עכשיו זה מה שקורה, ושום דבר אחר לא קורה מעבר לזה. אין אצלי דברים כאלה. בואו תגידו לי, זה תקשור משותף. בואו תראו לי, מה אתם רואים? ספרו לי, מה אתם מרגישים, מה אתם מקבלים, מה קורה פה, ואז אנחנו משלימים את התמונה. אנחנו רואים את המרחב הגדול. זה לא שכל אחד רואה רק פה. כשכולם מדברים, אנחנו רואים את כל המרחב, ואז אפשר לעזור. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים, מה שעשינו עם פרוץ המלחמה במפגשי קריאה. זה מה שעשיתי. בואו חבר'ה, בואו נעשה עבודה. ותשתתפו, אתם חייבים לדבר. מה אתה עושה עבור המרחב ומה אתה עושה, ומה אתה עושה ומה אתה עושה. זה תקשור משותף. זה, תארו לכם, כל אחד מביא את מה שהוא מחובר עליו, איזה עוצמה יורדת. התהליכים הם הרבה יותר משמעותיים. אז למה לא להיות שם? אז חבר'ה, תקשיבו, אני יודעת באמת, במקום מאוד מרגש, זה כיף, אצלי זה לא עבודה, זה תענוג, זה תענוג, גם אם אני נמצאת מול אדם אחד, וגם אם אני נמצאת מול 200, ובמפגשי קריאה היו למעלה מ-200 איש במלחמה, כן, חלק עשו את זה בלייב וחלק בהקלטות, אז זה מדהים. אז ההתרגשות הזאת וההתפעמות הזאת להיות בה 24/7 זה תענוג, ואני ממליצה את זה לכל אחד, וכל מי שרוצה לפתח את זה אצלו יכול להגיע אליי ונפתח את זה ביחד, נגלה למה אתם מחוברים איזה רטט אתם מקבלים, וזה התענוג הכי גדול שיכול להיות באמת. אני כל פעם נושמת בנחת, בסיפוק, כי זה ממלא, זה ממלא, וזה טוב, וזה שמח, וזה מפעים, וזה עושה טוב, אז למה לא? נירה, אנחנו לקראת סיום. קודם כל אני רוצה להגיד לך שאני שומעת, אני מכירה אותך, אבל אני שומעת אותך, ולכאלה מורים רוחניים אני מתפללת לראות מסביבי כל הזמן, כי בעולם הרוח אתה רואה אנשים כמוך שכל הלב פתוח ונותן, וגם אני כזאת, והאמת היא נר לרגלינו, ואתה רואה מורים רוחניים בדיוק שעסוקים בסדגוריות, אגו, לא יודעת מה, אבל זה לא... לכן הקמתי את המאסטר, זו הוראה שקיבלתי מלמעלה, אנחנו כן, צריכים להוביל הובלה מאפשרת. כן. קודם כל זה ממש מרגש לשמוע אותך. תודה, כיף שאת בעולם, וכל מי ששומע וצריך ושומע קריאה שיגש לנירה. תודה. ויש לך עוד איזה משהו לסיום להגיד לפני שהזמן תם לגמרי? כן, תגיד כן, משפט כן, אני נורא אחרון. רוצה להגיד שחבר'ה, אני יודעת שהעולם שלנו נראה לא הכי מבטיח, וקורים דברים לא הכי טובים, אבל כל עוד אנחנו מחזיקים את התודעה הגבוהה, תודעת גאולה, תודעה של
רק טוב מגיע לפה, ואנחנו הולכים לטוב, כל עוד אנחנו מחזיקים את הטוב הזה, זה מה שמהדהד ומשפיע, ועוזר לאור להתרחב יותר ויותר. אז למרות הכל, תתחברו לחוסן הפנימי, ואך ורק טוב מגיע אליי, אך ורק טוב. זה יתמוך בכם ובאחרים, יאפשר יציבות, ולהיות פה בעולם הזה מתוך שקט, למרות הכל. תודה רבה רבה רבה, אין כמוך. אין כמוך. באהבה, אני מה זה שמחתי להיות כאן, כיף אמיתי.